נקרא אדוני אלינו כתוב יום ראשונה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אומר מרן יכול לטבול וללקוט מתי שירצה רק שיהיה קודם הלילה ואינו מברך על הטבילה. זה המקום היחידי בשולחן ערוך שמוזכרת חיוב של טבילה לגברים במשך ימות השנה, זה בערב יום הכיפורים. מרן לא כותב שחייב, הוא כותב יכול לטבול וללקוט, אבל מכאן רואים שהיה מנהג שהוא יכולים לטבול במקווה. אומר הרמה הגאה, ואין צריך לטבול רק פעם אחת, בלא וידוי משום קרי. והוא הדין, דהטלת 9 קבין מים נמי מהנה. כלומר, לא חייב שתהיה טבילה במקווה ממש, אלא גם אם אדם שופך על גופו 9 קבין, שזה שיעור של 12 ליטר של מים, זה גם כן מועיל. כותב על זה הקף החיים, ואפילו מים חמים, כך הוא מביא בשם החיי אדם. כמו שטבילה במקווה אדם יכול לטבול במים חמים, כך גם הטלת מים על גופו יכול להועיל בדיוק כמו טבילה במקווה. לכן, מה? איך אפשר ללמוד את זה? איך אפשר ללמוד את זה? יפתח את הדוש שלו, כל אחד יש לו לחץ אחר בבית, יפתח את הדוש ויראה כמה זמן לוקח לו למלות נטלה. נטלה רגילה יש בליטר. אז תסתכל, תראה כמה השניות לוקח לה להתמלא, ולפי זה תכפיל את זה ב-12, ותדע את השיעור. תוסיף 13 כדי שיהיה לך לצאת מהספק. לכן, היום שה... ואם הוא יחזיק את זה ככה, גם מועיל? יחזיק את מה? את הטוש. אבל הוא לא טובל את היד שלו, לא... כל בסדר, אין בעיה. לא צריך שיהיה, לא צריך שיהיה, העיקר ראשו ורובו, לא צריך שזה יהיה על כל... זה לא כמו טבילה במקווה שצריך שיהיה כל כולו בתוך המקווה. אפשר להדליק ואז להיכנס או שצריך שפיכה כאילו? לא, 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 אין בעיה, אין בעיה. יכול, גם יכול לשפוך יותר, עכשיו אני מתחיל למנות את זה. זה לא דין של נטילה, של שפיכה בידיים. לכן... היום, היות וגם יש סגר, וגם יש סכנה במקוואות, וללכת למקווה זה גם לא פשוט מצד הבעיות של ההידבקות. אז נשים שזה קרץ, זה דאורייטה, אין חוכמות, אי אפשר להתחכם. אבל לגבי גברים שמועיל, האפשרות, כמו שמעריל כותב, של שפיכת 9 קבין, ודאי שהיום עשו רק את זה, לא יחמיר אפילו על עצמו, יש כאלה שהם שלהם חומרות של הבל, רוצים להיות חסידים, דקדקים בהיכם, זלזלים בקריאת שמה. עכשיו ילך עם סור נפש, להיכנס לאיזה מקווה של כלים, העיקר שיתפול. לא צריך להיות חסידות של שטות. להיכנס למקלחת, להשפוך על גופו 9 קבין של מים, דהיינו 12 ליטר, וזה יועיל לו. לפני כן, לפני שהוא נכנס לקלח, יגיד וידוי. מה זה וידוי? אתה עביתי פשעתי, אני רוצה להגיד את כל השם, הוא גם טוב. כמו שכתוב שצריך לעשות לפני הטבילה, הוא עדין בזה. ומי שנוהג לעשות מלכות בערב יום הכיפורים, גם זה מנהג ותיקין, גם כן יעשה את זה לאחר מכן, ייקח אחד מחבר שלו או מישהו שגר בשכנותו, ילקו אחד את השני, אחרי מנחה יבקש מישהו שילקה אותו, יקיים את המצווה הזאת. אבל השפיכה הזאת היא מועילה כמו מקווה לגמרי בעניין הזה של יום הכיפורים, ולכן השנה הזו ודאי שנכון לעשות בצורה הזו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אדוני לעולם, אני קשור מהצעת עוד בכל ישראל.